אז שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של האח הגדול. אני בן. אני מלאני. אז מלאני, יקירתי, איך אני שמח שבאת הביתה. גם אני מאוד שמחה. כמלאני האמיתית, ואני שמח שאנחנו פה ביחד. אז מה אנחנו עושים פה בעצם? אנחנו הולכים לקסקס. כל מה שקורה אצלנו בבית. אז אתם יכולים לצפות בנו באפליקציית רשת, או לשמוע אותנו בכל הפלטפורמות שניתן לשמוע בהן פודקאסטים, ולא חסר, יש לומר, לא חסר. מלאני, אז הנה, התחלתי ואמרתי שהכניסה שלך לבית מאוד שמחה אותי. זה אוויר מבחינתי. אני חושב שיש בך... שאת נשמה עתיקה, אני קורא לך, אבל יש לך יכולת שאני מאוד מעריך להכיל ולהקשיב ולהתבונן ולהיות למען, ובתוך כל זה את לא מוותרת על עצמך ועל דעותייך, וזה כבר מין קלישאה להגיד שאת המילה השראה, אבל אני חושב שעצם הנוכחות שלך פה היא מאוד חשובה. באת ועשית דברים מאוד אמיצים, ואני חושב שבתקופה בחיים שלנו שההבנה של שוויון בין גברים לנשים, ושבעצם נשים אחרי אלפי שנים של עוול יכולות בעצם לעשות הכל, וחשוב שיהיו בעמדות כוח גם בצבא וגם בהנהגה וגם במשק ובגלל כל מיני תפקידים בכירים, ואני חושב שמבחינתי את... התפקיד, הייצוג שלך פה הוא מאוד מאוד חשוב. איזה כיף, איזה כיף. ואני מאוד שמח להכיר אותך. איך אני שמחה. אז בטח נדבר פה היום על כל מיני דברים, דברים שיעלו בנו באופן טבעי, ודברים שמדברים עליהם בפודקאסט עד כה, אנחנו לא שמענו את הפודקאסטים הקודמים. נכון, הכנענו אפילו רפרנס, אבל נראה לי שאנחנו נעשה את זה טוב. אנחנו נעשה את זה טוב. את רוצה לשאול אותי שאלה ראשונה? יאללה, אז יש לי שאלה אליך. בגלל שאני רואה שאתה באמת מאופס רוב הזמן, כי אתה באמת שומר על כל רוח תמיד, אני תהיתי לעצמי, אם יש לך רגעים שקשה לך בבית, ומה הם, ומה אתה עושה כשקשה לך, כאילו איך אתה תמיד נראה כזה קול. תודה רבה, תודה רבה. גם כשאני נראה קול, יש רגעים כמובן שהנפש סוערת, ושיש כל מיני... מצבים של זנה בין שמחה לעצב לקשיים, יש פה הרבה מאוד קשיים. בשבועיים, שלושה הראשונים, אני חושב שהדבר הזה שבאתי איתו, שקראתי לו בהתחלה, היה אי בתוך עצמך, אז הצלחתי להיות אי בתוך עצמי, והרגעים שאני לוקח על עצמי לככה נשימות ותשומת לב פנימית, מה שקוראים לזה מדיטציה. שלא תביני לא נכון, זה לא שאני כאילו ככה בחיים שלי, איזה מין גורו של בודהיזם, אבל פה חשבתי שזה דבר שיכול לעזור ועוזר. ובכל זאת, כן, יש לי רגעים קשים ולא פשוטים. השבוע, כשגם סביב העמדה להדחה של הדר, שיתפתי אותך בזה, הרגשתי קושי עם זה, כי הדר הייתה חברה הטובה שלי פה בבית, ועמדה לצידי ברגעים חשובים, והייתה בחרתה על זה, וזה... גרם לי לייסורים קצת, וגם כשהקריאות מבחוץ שאנחנו מצד אחד מאוד מצפים להן, ומצד שני אנחנו לפעמים יכולים להתבלבל מהן, אז זה שאימא שלי, אהובת ליבי, האישה הטובה בעולם, באה וקראה, זה קצת בלבל אותי או ירער אותי, כי התחלתי לשאול את עצמי, את כבר הספקת להכיר את בן אדם שאוהב לפעמים להפריז במחשבות מה הסיבה או מה העיתוי, וזה ככה בתוך... כמעט הרגשתי שאני מתמסר לגמרי לבית ולחוויה, ופתאום זה שלח אותי רגע למחשבות על הבחוץ, ומה קורה, והאם אני עושה טוב, והאם יש משהו שאני מפספס, והאם היא ניסתה למסור לי איזשהו משהו. אז הייתי ביומיים ככה מעורער, וזה מין התכנסות רגשית. ומה בעצם כאילו מוציא אותך מזה? כי אתה עכשיו כאילו שמח וכזה בטוב, מה בעצם גורם לך, אוקיי? שיחות... עם האח שלפעמים יודע להרגיע בדרכו, למרות שעדיין הניתוק מהעולם נשמר הרמטית, ושיחות איתך, ושיחות עם אנשים אחרים שאני מרגיש אתם פה בנוח. זה עזר לי.
כן. איזה כיף. ותגיד, אגב, אם אנחנו כבר מדברים על מדיטציה, מה, איך הגעת בעצם לעשות מדיטציה עם אור ועם יוסי ומי יודע? זה היה רגע יוצא דופן. איך זה קרה? כאילו, איך אור הגיע למצב שהוא עולה למעלה לסנסט ועושה איתך מדיטציה? קודם כל, כל יום יש בבית הזה הפתעות ודברים שלא האמנו שאנחנו נראה. כשאני נכנסתי לפה ביום הראשון, סיפרתי לך, חשבתי שאור ואני נהיה מאבק בלתי נגמר, וחששתי מאוד מהנוכחות שלו, ואני חושב שקצת בזכות החיבור של שנינו עם אורית, וזה שהוא הזכיר לי אנשים בחיי, מצאתי בזה דווקא הזדמנות לראות את הדברים שמבעד לרושם הראשוני, ויצרנו כך חיבור, ויש לנו צחוקים ושפה, ונראה לי שהוא התעניין מהיום הראשון, מה הוא עולה, האיש המטורלל הזה שם, הפלוז, ועושה בעיניים עצומות, וזה סקרן אותו, והוא לא היה, היה לו קשה להגיד. אז בעצם עשינו איזה מין סיכום בינינו, שאני אניח איתו תפילין, משהו שלא עשיתי הרבה מאוד שנים, שגם היה רגע מעניין ונעים ומחבר, ואחרי זה אני הולכת לעשות מדיטציה. ועל אף שעלתה בו ציניות וקושי וצחוק, הוא אחרי זה ניגש אליי ואמר לי, אני רוצה שנעשה את זה שוב. אגב, עשיתם את זה שוב? עדיין לא, עדיין לא. מעניין. תגידי, את הספקת להיות פה קצת פחות משבועיים, ובכל זאת העמידו אותך להדחה. על אף שאני חושב שאת אהובה בבית ומוערכת, ואין הרבה, לא הספקת לעשות הרבה דברים אולי שהם יגרמו לאנשים לכעוס, או להרגיש כלפייך רגשות לא נעימים, אז למה בכל זאת היית מועמדת להדחה? תראה, מבחינת אמילי, המדע להדחה הייתה שהיא נפגעה ממני, שלא נתתי לה אופציה להיפתח. בכנות, אני חושבת שכאילו אם זה היה מאוד דחוף, היא הייתה יכולה לגשת אליי בעצמה, אבל אני מקבלת את זה וזה בסדר, ואנחנו גם בטוב. וגם עם יוסי, למרות שהתאכזבתי מהבחירה, כי אני הרגשתי שהוא מעמיד אותי, כי אני חדשה וזה הכי קל לו. ואתה יודע, כן, נרקמה בין אנשי חברות, שאנחנו שנינו השארנו את הבני זוג בבית, ויש לנו איזשהו שיח משותף ומינויים, וזה קצת הביאס אותי. אבל גם על זה דיברנו, וגם זה כמובן הלך הלאה, ואני לוקחת בחשבון שאני אהיה מועמדת, ואני לא, אני לא פועלת פה כדי לא להיות מועמדת. אם מישהו החליט להעמיד אותי כי הוא לא מתחבר להתנהגות שלי, זה בסדר. בסוף מי שהחליט אם אני נשאר את זה מי שנמצא בבית, ולא מי שנמצא כאן בבית האח הגדול, ואני מקווה שאנשים יתחברו לזה, ואם לא, זה גם בסדר. אני חושב שאנשים רואים אותך. אני מאוד מקווה. ניגשתי אלייך, אמרתי לך אחרי ההדחה האחרונה, שאני מאוד שמח שהצליחו והספיקו לראות בחוץ מה שאני ראיתי, כי אני חושב שהנוכחות שלך פה היא חשובה, ולא הייתה כזאת לפנייך, ואני שמח שהקהל רואה את זה, ומשאיר אותך, ומעריך אותך לגמרי. הייתי רוצה שנשחק איזה משחק, מה אתה אומר? יאללה, בבקשה. יאללה, כן. אז יש לי ככה משחק אסוציאציות. אוקיי, בבקשה. אז בעצם אני מקריאה לך מילה, ואתה אומר לי, כמובן, את הדבר הראשון שואל לך לראש. אסוציאציות, את זוכרת שהייתה תוכנית רעיונות של יאיר לפיד פעם, שהוא היה עושה את המשחק? לא. עוד היית צעירה? עוד הייתי ילדה. את רק מרגישה... אני לא באמת, כן. אוקיי, כן. אני רק יש לי נפש של מבוגרת. אז ככה, אז אני אומרת, ואתה עונה לי מהר מה זה נותן לך. אוקיי. אתה מוכן? אנחנו יוצאים לדרך. לעצום עיניים? כן. 3, 4, התחלנו. חדר שינה. פלורסנט בבוקר. ריבים. מלא מהם. נסט. נסט, שיחות כבדות. דיירים חדשים. מסקרן ולא לפעמים... מרתיע. ועוקצני. כלים בקיור. מקווה שאני עושה מספיק, משתדל לעשות מספיק. ארוחת שישי. רגע מנחם ושמעלה גם הרבה געגועים הביתה. מעניין, טוקי? טוקי, יובל מה טוקי? ווקי טוקי. תודה רבה. תודה רבה. ובית האח הגדול. בית האח הגדול, חוויה מרגשת, מסעירה, מלחיצה, מפחידה, בלתי נשכחת, שאני מקווה שתהיה בסופו של דבר... דבר מאוד מאוד טוב ומשמח. מעניין. שנים אני אמרתי שאין מצב שאני אכנס לבית האח הגדול. וזה שאני פה עכשיו, לגמרי בתוך החוויה, זה בעיניי מוכיח ש...
דברים הם דינמיים, והם יכולים להשתנות. לגמרי. וגם דברים שהם, אנחנו מאמינים בהם, או תפיסות עולם שמבחינתנו הן מוחלטות, אז דברים יכולים לזוז ולהשתנות. מה שגם נותן לי תקווה לגבי דברים אחרים בחיים, שהיכולת לזוז ולהשתנות ולרשות לעצמנו, לצאת מאזורים נוחים, זה מאוד מעניין. ואני שמח שבאתי. פעם הייתה, אנחנו שנינו מתעסקים במשחק, פעם הייתה איזה מין הנחה שללכת לריאליטי, זה אולי כן יכול לפגוע בך כשחקן. נכון. ואני חושב שהאמירה הזאת היא כבר קצת overrated. נכון, היא כבר גם הוכחה כלא נכונה. היא גם הוכחה כלא נכונה, כי בסופו של דבר, אם אתה בא למקום שיש לך אפשרות בעצם להביא את עצמך ולהיות אתה, על אף שאתה נתון לעריכה ואתה לא יודע בדיוק מה, אנחנו לא יודעים מה קורה בחוץ, יש דווקא משהו שהוא יכול להיות יפה ונקי ואותנטי, ויש בזה גם דברים חיוביים, ולא הסטיגמה שהייתה על זה הרבה שנים, ותאר לעצמי שגם יהיו ביקורות אחר כך, ונלמד לקבל ולהתמודד איתן. נכון. איך תרגישי עם ביקורות שלא ימצאו חן בעינייך אחר כך? אני צחקתי את זה לא מזמן עם פרידה וקורלי, שדיברנו על זה שיש לנו באופי שלנו משהו נוראי, שגם אם לצורך העניין אני אקבל 1,000 תגובות מדהימות, מדהימות פה אחד, ושתי תגובות שהן כאילו רעות, אני איכשהו אראה רק את התגובות הרעות האלה, וזה נורא יישב עליי. קלאסי. הכי קלאסי. אני חושבת שחייב לזכור, ואני אדאג להזכיר את זה לעצמי כל הזמן, שא', אם יש עליך ביקורות רעות, זה אומר שאתה גדול. זה אומר שאתה מקבל מספיק במה, ושאתה משמיע את הקול שלך מספיק, כי לכל דבר יהיה לפה ולשם, יהיו אנשים שלא יתחברו אליך, ויהיו אנשים שיותר יתחברו אליך, וזה בסדר. אתה זה שצריך להיות שלם עם הדרך שלך. ואני חושבת שבעצם ליפול כאילו לביקורות רעות, זה קצת בשום מקום אולי לא להיות שלם עם הדרך שלך. זאת אומרת שזה מתחיל באמת לקבל את עצמי, ואת הבמה הזאת שקיבלתי, ולעמוד על הדברים האלה שאני אומרת, וזה היה הבעיות שלי בהתחלה, שכאילו אמרתי אולי, אולי זה קיצוני מדי, אולי זה חזק מדי, אולי זה כאילו יותר מדי כל הזמן לבוא ולדבר על נשים ועל לוחמות ועל זה, ואז אמרתי כאילו, אחותי, זה מה שאת מאמינה בו, וזה מה שאת רוצה להביא, וזאת במה שאחרות מקבלות ולא מספיקות לנצל אותה, כי הן כל הזמן חושבות על אולי זה גדול מדי ואולי זה... ווואלה, במקרה הכי גרוע, כאילו, ישמעו אותך. במקרה הכי טוב, תהפכי את זה לאיזה אישו ענק, וכאילו, את תהיה הראשונה שהביאה את זה, וזה יהיה מדהים. אז אני מוכנה לקחת את הריזיקה לקבל גם תגובות שהן רעות, ואולי אפילו ללמוד מהן. אולי יש דברים שאפשר ללמוד מהן. קודם כל, אני מאוד מזדהה איתך. לפעמים אני יכול לשחק הצגה באולם מול 1,000 איש, ואני לא אסתכל על ה-999 שמרוכזים, אלא על זה שעכשיו מתעסק בטלפון או עושה משהו, ותוך כדי סצנה על הבמה, שאני צריך לזכור טקסט, ומיזן סצנה, מה שנקרא, מאיפה הולכים ולאן, והדבר הבא, אני, הקשב שלי על זה שלא קשוב עכשיו, ולמה הוא זז, או למה הוא לא מרוכז בדבר. אני, גם לי זה יהיה מאוד מעניין, כי עד היום, את יודעת, נכתבו עליי ביקורות, בעיקר על תפקידי משחק שעשיתי, ולמדתי להתמודד עם זה, כי בעצם אתה מקבל ביקורת על משהו, על עבודה שאתה עושה, על המקצוע שלך, ופתאום לקבל ביקורות על האישיות שלך, או מי שאתה, איך שאתה מתנהג, או על מעשים שעשית, זה יהיה מאוד מעניין, ואני חושב שצטרך ללמוד איך להתמודד עם זה. כבן אדם שהוא, כאילו, סיפרתי לך קצת חלק מהדברים, אני הרבה שנים פעיל בכל מיני, מה שנקרא, שדות חברתיים, ופועל לשינוי חיובי מתוך אהבה גדולה למקום הזה. אז קיבלתי הרבה פעמים הודעות מאוד קשות בכל מיני פלטפורמות, וכשזה רחוק, זה יותר קל להתמודד עם זה. עכשיו שזה יהיה לא על עשייה שלי, אלא ממש עליי, מעניין איך אני ארגיש. אני מאמין שאנחנו לומדים להתמודד עם דברים, וכשאנחנו מרגישים שאנחנו כן היינו נאמנים לעצמנו, ולא זייפנו, וכן בחרנו, בנו, ולא אילצנו את עצמנו, או עשינו משהו בגלל שאנחנו עכשיו מצולמים, או בגלל שאנחנו לא רוצים לרצות מישהו אחר, אז המקום השלם הזה עם עצמך יעזור אחר כך גם להתמודד. לגמרי. עשית משהו שאתה לא מאמין בו, אתה מזייף בינך לבין עצמך, זה דבר שיכול לגרום אחרי זה לחוסר נוחות, אז אני מבקש מעצמי ומציע לנו להשתדל להיות נאמנים בינינו לבין עצמנו, ולא לזייף, נכון. ולשמור על האותנטיות והפתיחות והרגישות. זה דבר
מאוד חשוב. את רוצה שאני אשאל אותך גם שאלה, אני רוצה לשאול אותך לגבי הימורים לעונה. מי לדעתך, מלני, יהיה המודח סלש המודחת הבאה? או, איזו שאלה קשה. אנחנו צריכים רגע לרוץ על שמות. מי לדעתי יהיה המודח הבא? אינטואיציה, אינטואיציה. בוא נלך רגע על המחשבה האסוציאטיבית, כמו שאת שאלת אותי. בום. וואו, לא עולה לי אף שם, אתה יודע? זה מרגיש לי כאילו, בגלל שאנחנו סגורים פה, אז כאילו מרגיש לי שכולם אהובים בחוץ. כל זה אנשים מקבלים כאילו קריאות וזה, אז אנשים הם... אני יכולה להעמיד את עצמי ליד אחר? לא. מודח הבא. אני לא יודעת, אני אוקיי, לא יודעת. אוקיי, אוקיי, אוקיי. את לא רוצה לפגוע באף אחד, אני לא, מבין. לא, אני ממש מבין. מנסה כאילו לחשוב מי... הימור, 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 אין פה. אני מרגישה שהכל עכשיו כאילו היה מופרז, ואנשים שדווקא הכי לא חשבנו שהם יצאו, יצאו, שכאילו נכון. אין לדעת. אז בכל זאת הימור. אז אני כל פעם מדי יכולה להגיד כאילו דני, שהוא כל, עומד כאילו אלף פעם, והוא אף פעם לא מודח, והוא כל כך אהוב בחוץ, וזה... וזה יישמע אבסורדי, ויכול להיות שזה באמת הוא, כי כאילו אף אחד לא... כי הכל מפתיע. אז דני הוא האמור שלך. אני לא יודעת. לא, באמת שלא. אבל יאללה, נגיד דני, כי דני לא ייחס עליי שאני אגיד דני. בסדר, גם הוא לא ידע, רק כשהוא יצא וישמע את הפודקאסט, אנחנו נשמור בינינו... דני אוהבים אותך, הכל בסדר, לא אישי. תגידי, ומי לדעתך יהיו בחמישיית הגמר? אנחנו צחקנו אתמול על פרידה שיש לה עשיריית גמר, ואני לגמרי מרגישה ככה, כי יש הרבה אנשים שאני כאילו חושבת שהכי מגיע להם להגיע. תכלס, הטופ שלי הם באמת קורלי ויוסי. קורלי כי היא באמת, היא כזאת חזקה והיא עברה דברים כאלו, אתה יודע, קיצוניים בחיים שלה. והיה בא לי שתהיה לה קצת נחת, ושהיא תגיע רחוק, ובעזרת השם שגם תזכה בכסף הזה שמגיע לה לזכות בו, ובאמת כאילו תוכל לנוח מעכשיו. אני חושבת ש-31 שנה היא עבדה מאוד קשה, ואני מאמינה שמי שעובד קשה בסוף מגיע לו טוב, והלוואי שזה מה שיפול עליה. ומצד שני יוסי, שגם בנה את עצמו בשתי ידיים, והוא בחור ככה פשוט, והוא נשאר פשוט, ואני יודעת שהוא גם יישאר פשוט כל החיים, והוא כל כך אוהב את אשתו, הוא כל כך אוהב את הילד, והוא פשוט באמת איש טוב, יש לו לב טוב, ואני גם הייתי רוצה מאיזשהו מקום שגם הוא יזכה ויצמח ויפרח, למרות שיכול להיות שהוא לא צריך את זה, וישתבח כבר קורס, אבל... אבל כן, הם השניים שלי שהכי הייתי רוצה שהם יזכו, וכל השאר שיהיה להם בהצלחה. אני חושבת שכל אחד פה קיבל מספיק פלטפורמה כדי להצליח בחוץ, ואני מאחלת לכל אחד ואחד להצליח בדרכו שלו. יפה, בסדר. יש מישהו שלא מגיע לו לזכות לדעתך? שלא מגיע לו לזכות. לא. לא? לא, לכל אחד מגיע לזכות, וכל אחד פה עובר איזשהו תהליך. זהו. כן. זהו. בסדר גמור. אני רוצה להעלות נושא שנוגע מאוד לשנינו, וזה שאנחנו פה בעצם מקיימים חיים מנותקים מהעולם, אבל חשוב לנו, וגם ביטאנו את זה כמה פעמים בשיחות סביב השולחן, וגם במיצגים שעשינו פה, ולשלוח ולחזק את, קודם כל, עם החטופים והחטופות, היקרים והיקרות, איכשהו ישמעו את זה, אז כמובן אתכם, אבל המשפחות שלהם, ושלהן שכבר 9 חודשים בסיוט בלתי נגמר, וזה, הן בליבנו, וזה חשוב לנו, ואנחנו, עם הכוח שיש לנו פה ועם הבמה, רוצים גם לעורר את התודעה הציבורית ולהזכיר שהדבר הזה הוא בראש סדר עדיפויות. אני בנימה אישית יכול להגיד שאני מתפלל כבר שנגיע ליום של אחרי ונוכל להבטיח פה ביטחון ולחיות בביטחון במקום הזה שאנחנו חיים פה ולפנטז שוב על שלום שאולי נוכל לחיות פה ולא במלחמה בלתי נגמרת וזהו, ואם מישהו שומע אותנו שילחו ויתמכו במשפחות החטופים וילחצו על מקבלי ההחלטות להחזיר אותם הביתה עכשיו כמה שיותר מהר, עסקה זה מה שיביא אותם הביתה. מה את חושבת? אני מסכימה, ואני חושבת שאפשר להוסיף גם ש... כי את זה בטוח כנראה רואים, חיילים וחיילות, חד משמעית, בשטח, שאנחנו חושבים בלילה... פה כל יום, אנחנו מדברים ויש על זה שיח, ואנחנו באמת לא יכולים לדעת מה משדרים ומה לא משדרים, ומה כן הולך החוצה, אבל השיח הזה פה הוא מאוד מאוד חזק, והוא מאוד מדובר, ואנחנו...
אוהבים מאוד מרחוק ומקווים שאנחנו עושים כבוד. ומודים לכם על... על הכל. תרומה אדירה ועל זה שאתם בעצם שומרים עלינו. ככה זה מרגש וחשוב ו... כן, אנחנו, כל הזמן אתם בליבנו, כל הזמן, גם כשאנחנו פה ברגעים אחרים. יש עוד משהו שמעניין אותך לשאול אותי? תשאלי אותי משהו? תפתיע אותי, תפתיע אותי. הייתה לי שאלה בראש. כן, בבקשה, בבקשה. הנה היא באה. אז דיברנו על נאמנות לעצמי, ותהיתי אם שמת לעצמך איזושהי דרך ואיזשהו משהו שרצית להיכנס איתו לבית, ואם כן, האם אתה מרגיש שכרגע, נכון להיום, אתה מממש את הדבר הזה שרצית להגיע איתו? כן, שמתי לי החלטה לבוא כמה שיותר נקי, ובלי שום תוספות או ניסיון לייצר משהו, בגלל שאני שחקן ויש לי את היכולת להשתנות, אז... דווקא ההחלטה הייתה לבוא פה נקי, ובלי לשחק, ובלי לייצר איזשהו משהו בגלל היכולת שלי לעבוד מול מצלמות, ושמחתי שמי זה? את שמת אותי הכי פחות אסטרטג והכי פחות רחלן, וזה מאוד החמיא לי, כי באמת לא באתי לפה לשחק, וזה שרואים את זה, שאני בא מבחינתי נקי ובטוח ומשתדל כמה שיותר כל יום מחדש לשמור על אותנטיות, אז אני שמח על זה, וגם שמתי לעצמי מטרה לבוא לפה באיזה מין עליצות מסוימת, אני חושב שרוח... אני חושב שהגעת איתה. צחוק, הגעתי איתה ופינלתי... שימרת אותה. כן, יש ימים שהם קצת יותר קשה לשמור עליצות, בשעות שאנחנו עושים חיקויים בלילה, אור חיים ואני, בעיקר של אורית לירון ודנה, שהיו פה מאוד קרובות אלינו ועזבו, אז יש הרבה צחוק ועליצות, וכל המשחקי מילים שאנחנו עושים פה, אני מאוד שמח. לפני שבאתי, סיפרתי לך, ייצאו לי אחים שלי, אל תעשה שם את המשחקי מילים, זה הומור שאתה יכול לעשות רק עם החברים שלך. ואמרתי, לא, זה הומור שאני יכול לעשות עם כולם, וחלק מהאנשים פה התאהבו במשחקי המילים שלי, והיו כמה משחקי מילים שמבחינתי נזכור אותם לנצח. כן, נסט קפה. נסט קפה, זה מה שתפס טוב. תקציב לי ותקציב לי טוב. רבי מאיר בעל הנסט. נסט קפה תפס ממש טוב פה בבית. כן, זה הומור, זה דבר חשוב ובריא, שגם ברגעים שקשה פה בבית, ולא חסרים רגעים כאלה, נכון. מלני, אז אנחנו צריכים לזכור שזה דבר שאנחנו צריכים להביא, ושוב, בהמשך לדבר הזה, יש, אנחנו גם במציאות תקופה מורכבת, אבל גם צריך להמשיך לחיות כדי לאזן את הדבר הזה. אני זוכר כשרק התחילה, בחודשים הראשונים של המלחמה, חזר איזה חבר שהיה על גבול לבנון, ואמרתי לו, תגיד, זה מפריע לך כשאנחנו ממשיכים לחיות, ואנחנו גם רואים נטפליקס, ואנחנו יוצאים ושותים בירה. הוא אמר לי, אני הולך לשם כדי שהדבר הזה ימשיך להתקיים, וימשיכו גם לקיים חיים, ואנשים ימשיכו לשמוח ולצחוק. זאת הסיבה שאנחנו בעצם הולכים ומסכנים את חיינו. והרגע הזה הבנתי ש... צריך לשמור על האיזון, גם להיות מודע ורגיש למציאות ולעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי שיהיה יותר טוב, וגם לשמור על איזה חיים והסקפיזם הזה שהתוכנית מייצרת ונותנת, כן. לאנשים רגעים של נחמה ושל צחוק ורגע לצאת מהמציאות המורכבת. אז אם אנחנו יכולים, אם זה מה שאנחנו נותנים לאנשים בבית, אז זה דבר שאני מאוד שמח עליו, כי צריכים גם אסקפיזם. אני רציתי גם לשאול אותך עוד שאלה. איזה הדחה הכי הפתיע אותך עד עכשיו? הדחה שהכי הפתיע אותי עד עכשיו. את יודעת איך אני קורא לערב של הדחה? איך? הדחג. זה מצחיק, כי זה אף פעם לא חג. זה תמיד נורא אחרי. זה ערב חגיגי. זה ערב חגיגי, כן. ההדחה שהייתה לי הכי מפתיעה, נראה לי, הייתה אורית. כן, גם לי. לא, אתה יודע מה, אני מתחרטת. דנה. דנה? דנה הייתה ההדחה שהייתה לי הכי מפתיעה. אני חושבת שזה באמת אותו הרגע שירדתי במדרגות, וקיבלתי כזה חיבוק ענק ממנה ועוטף וחם, ופתאום הכל קרה נורא מהר, והיא פשוט עלתה במדרגות, ולא הספקתי אפילו להגיד לה שלום, וכל כך חיכיתי כאילו להגיע ולהיות איתה, כי היא כזאת מקסימה. ואמרתי לעצמי, כאילו, מה...
למה היא הלכה? כאילו, היא כזאת קסם, והיא כזאת אמיצה, וזה היה לי קצת מבאס, כי אני חושב שהיא לא הספיקה, אולי מספיק להעביר את האמיצות שלה, כי היא באמת אמיצות אומץ. את האומץ שלה, כן. כי לעזוב בגיל שלה, וככה, אתה יודע, להגיע לעסק מחדש ולעזוב את ה... את החיים הקדומים שלך זה מאוד מאוד אמיץ, ולצערי זה לא קיבל מספיק במה, והלוואי שזה יגיע בהמשך. אני חושב שבכל זאת היא עוררה הרבה השראה. נכון. עד אחד שהכי הפתיע אותי זאת אורית, אני הייתי בטוח שהיא דמות מאוד דומיננטית, פה בבית היא הייתה מאוד דומיננטית, היא נורא הצחיקה אותנו. היא הייתה הראשונה פה שהרגשתי שיש לה אהבה פיור אליי ואכפת לה, והיא הייתה עוגן מאוד חזק שלי. זה נכון. המשבר הראשון, אני חושב, סביב הדחה הגיע יום אחרי שהיא עזבה, כי באמת החיבור שלי איתה היה מאוד מאוד מפתיע ובלתי צפוי, ודיברנו על זה. אני לא מסכימה עם הדעות שלו, אבל אני מתה עליו, בן זה איש, נעים, נעים, הייתה לי עוד בת מילה, הייתי מסדרת לו אותה. האמת שהיא באמת אהבה אותך, אהבה ללא תנאי, כן, ממש. כן, וזה היה הדדי, ואני מבחינתי, כל מה שהיא ביקשה ורצתה, נתתי לה באהבה, זה כמו יחס, כמו שאני מתייחס לאימא שלי, בתור מלכת העולם, אז היא הייתה כן. מלכת העולם הזמנית פה. אני חושבת שחשוב גם לציין שישבת והיא אמרה שהיא הייתה רוצה שתרוץ במקום ביבי, שזה זה... היה רגע, כן. לפי דעתי, היא אמרה שכן, שאני צריך להחליף את ביבי. שאתה ראוי יותר מביבי, זה וואו. זה וואו, זה היה הרגע יוצא דופן, שאני לא יודע אם צולם ושודר, אבל דברו לכם כאן בבית. אנחנו נציין אותו פה. שאורית אנג'י חושבת שאני צריך להחליף את ביבי, ואם היא אומרת, היא אחת שיודעת. את לא יכולה לחזור בחורית. אנחנו רק רוצים להגיד את זה. אולי יום אחד, אני אחליף אותו קודם כל שיתחלף הוא, ונראה אחרי זה בהמשך מתי אני אגיע, אם בכלל. תגידי, את תפסת מישהו על שקר פה בבית? בטח כן, לא קשה, כל יום יש לא מעט סילופים. תפסתי פה מישהו על שקר, אני אכבד אותו, ואני אשאיר את זה לו, אבל כן. כן, איך יודעים על מי לסמוך בתוך הבית? לא יודעים. לא יודעים על מי לסמוך בתוך הבית. אני חושבת שזאת הייתה אינטואיציה ראשונית עם פרידה. כן. אני לא יודעת מה זה היה לי ולפרידה, היה לנו איזשהו קליק כזה, ואני מאוד שמחה שהיא נמצאת פה בבית, כי גם יודעת מצד אחד להכיל אותי בדרכים שאחרים לא בהכרח מבינים, וגם יודעת מתי לתת לי סתירה ולהגיד את התואה. כן. וזה מאוד חשוב לי, אני צריכה מישהו כזה לפעמים, כי אנחנו נסתם אותם מצדקים. ואני לא יודעת, אני חושבת שבסוף אני נכנסתי בהנחה שלא כולם פה יהיו חברים שלי וזה בסדר, ואין לי איזה הישג נדרש להפוך פה את כולם חברים, ושאנחנו כל חג נעשה על האש ביחד. אז אני באמת לוקחת בעירבון מוגבל. עליי את צומחת? עליך פחות, הכי פחות, אבל לא רציתי להגיד את זה. הכי פחות את צומחת? אבל לא רציתי להגיד את זה בכל. הבנתי. אחר לא הוציא את זה ממני. לא, כן, ברור. יש פה אנשים כמוך, כמו קורלי, כמו פרידה, כמו חיים, שאני באמת צומחת עליהם, וקל לי לבוא אליהם ולקבל את שידה אובייקטיבית. ויש אנשים שלא. לא כי בהכרח הם פגעו לי באמון או משהו כזה, אני לא חושב שיש אמון לפגוע בו, כי שוב, אנחנו לא בונים בו איזשהם חברויות, בהכרח. וזהו, ומה איתך? אם אני סומך, אני חושב שאפשר לסמוך במסוימות לחלק מהאנשים, אבל הדינמיקה פה משתנה כל הזמן, ובעצם התוכנית הזאת מבקשת מאיתנו לפעמים להדיח אנשים, וככל שהזמן הולך ועובר, אנשים שקרובים אלינו יותר ויותר, אז אני חושב שאני סומך באופן עמוק יותר מאשר מאשר בעצם המשחק. אם אני סומך על אנשים שלא ידיחו, כן ידיחו, זה לא העניין. אני סומך על זה שאת תהיי טובה עליי ותדברי עליי בצורה מכבדת, ושאני אוכל לבוא ולדבר איתך ותקשיבי לי ותשמרי על הדברים שלי. נכון. בזה אני סומך. וגם שלא תאמיני את זה. בבקשה, אל תאמיני אותי. כן, ותדע מה, אנחנו שנינו שחקנים, אולי אנחנו נצטרך לעשות משהו ביחד אחרי ש... אנחנו חייבים, אמרנו, אנחנו נעשה תפקיד של אח ואחות. נעשה תפקיד של אח ואחות. אח ואחות. שיצאו מבית... מבית מטורלל. שסגור בעולם, ואנחנו יוצאים
למסע אחר. מעניין. אפשר לעשות איזה סדרה לפליטי ריאליטי. אנחנו נכתוב משהו. נכתוב משהו ביחד. אוקיי, בסדר. זה כמובן לא דוקו או משהו כזה, זה לא מבוסס על סיפור אמיתי או משהו כזה. לא מבוסס על סיפור אמיתי, אפשר, זה נקרא מוקומנטרי, את מכירה? מוקומנטרי, זה קורה. באמת ככה קוראים לזה. באמת? דוקו שהוא כאילו מתוסרט עלילתי. זה קורה. זה מוקומנטרי. אז הנה, המאזינים של רשת, אתם מוזמנים לכתוב להם. אם יש לכם ככה... ולבקש שיתנו... לדרוש מהם שיתנו לנו. אני דורש. אנחנו דורשים. תגיד, בן, אני רציתי כבר לנצל את הבמה אם אנחנו כבר כאן, כי השאלה הזאת באמת מתבשלת לי. כן. אני מדברת הרבה כן. בבית. על מה אני מדברת הכי הרבה בבית? על מה את מדברת הכי הרבה בבית? כן. וואו, לא יודע, על מה את מדברת הכי הרבה בבית? יש לי איזה שיח שאני חופרת עליו הכי הרבה? לא, אני לא מרגיש. יופי, אני שמחה על לשמוע. על מה אני מדבר הכי הרבה בבית? לא יודעת, נראה לי על אחדות. ועל כיף, ובוא נעשה כיף, ושנהיה מאוחדים, ולא כזה, נהיה כאילו בביף כל הזמן. כן, אבל אחדות היה לא מזויפת, אני מדבר על זה, על הצורך לעשות... אחדות באמת לא מזויפת, אמיתית לגמרי. תיקון של כמה שנים, כדי לייצר באמת סיפור חדש. גם בתוך הבית, לא בהכרח בחוץ. בתוך הבית, כן. זה כאילו משהו שמלווה אותך גם בחבר'ה פה. בתור מישהו שמאמין בשלום יום אחד, הוא מפנטז על זה שנחיה פה במציאות של שלום, אז אני חושב ש... כפיסמייקר, אז באמת זה חשוב לי פה, והרבה פעמים אני חושב שאולי אני חוטא אפילו לדברים שיכולים להיות פה דרמות ועניין, ובאמת מנסה לפעס, באמת לפעס באנשים ולמצוא דרכים לעזור להם למצוא, וחוסך אחד מהשני דברים קשים שהם אמרו, כדי, אני חושב שעם אורית והדר אני עזרתי מאוד, קורלי ויוסי בטח גם את, אבל עכשיו... וכן, שנצליח. חשוב לי שאנשים יוכלו לראות אחד בשני תטוף. את המורכבות וגם את הצד שמעבר לדבר השטחי והראשוני. כי לגמרי. בכל אחד יש פצעים וכאבים, וגם הדבר שיוצא ממנו אולי נראה על פני השטח, זה בא ממקום מסוים, ובסופו של דבר אני לא חושב שאף אחד רע פה בבית. נכון, אני מסכימה. טוב ועומק וכוונות טובות, וגם אם יש מעשים שלפעמים יכולים לעצבן, או לגרום לאחרים לכעוס, או להיות באיזה ריחוק, בסופו של דבר... זה רגעי וצריך לקחת את זה בפרופורציה. זה ענקית לראות את המעבר, נכון. ואת את הטוב באנשים. נכון. וככה אנחנו גם נוכל לתקן דברים יותר גדולים מעבר לבית. הבית הזה הרבה פעמים מרגיש לי כמו איזה מין... מיקרו-קוסמוס, בקטן של איך זה לחיות בחברה, ואיך אפשר להסתדר, ולפעמים לוותר על עצמך, ולפעמים לא להתעקש על דברים שהם אולי פוגעים ממישהו אחר, והדבר הזה שלא לצאת פרייר, או שדפקו אותי בתקציב, ולהגיד, אני לא יוצא פרייר אם מישהו אחר מקבל משהו טוב להכך. אני שמח שמישהו אחר מקבל משהו טוב. אם אני יכול לעשות למען מישהו, זה אולי יותר חשוב אם לי יהיה את הדבר שאני לא מוותר עליו כאחרת, אני יצא פרייר. ו... אני חושבת שזה אפילו משהו מאוד חמוד ומתוק לראות על המסך, ואולי זה האסקפיזם הנכון כזה להיום, דווקא לראות איזה ריב פיצוץ בין אור להדר, ואז פתאום לראות אותם יושבים בסנסט ומדברים בטונים יפים. זה נראה לי ממש דווקא נחמד לראות את זה. מלני, אני מרגיש שאנחנו צריכים לסיים, אני רוצה להגיד לך שאני מאוד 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 שמח שעשינו את הפודקאסט הזה יחד. אני שמח שאת בבית. על אף שאנחנו לכאורה, יש בינינו פער, אני לומד ממך הרבה, ואני חושב שאת גם מראה שלי פה בבית, ואני מתבונן בך ומתרשם ממך מאוד. אז... תודה, בן שוק. זהו, את רוצה להגיד לי משהו לפני שאנחנו נלך לסוף? אני חושבת שנהנה מאוד. מה את מציעה לי? איך את מציעה לי לקחת את את ההמשך פה? מה, איזה... תישאר בדיוק כמו שאתה. בדיוק כמו שאתה. יוסי אמר לי, אמא שלי, לפני שנכנסתי לתוכנית, אמרה לי, יוסי, בבקשה, שצריך לי שתהיה ככה. כן. ואז אמרתי, מה זאת אומרת ככה? פשוט תהיה ככה. אז נראה לי שאני אגיד לך, פשוט תהיה ככה, זה מעולה, ואני רוצה, לפני שאנחנו סוגרים, למסור דש לכל הלוחמות האמיצות שלנו, שמגיע להן שפו ענק, ואני מקווה שאני ייצוג טוב ונכון לקהילה הקטנה אבל נוכחת הזאת, ואני מוסרת אהבה וחיזוקים. ותזכרו שנשים צריכות להיות בעמדות כוח וצריכות ייצוג לפחות חצי. בכל המקומות, בממשלה, בצבא, במשק, בכל הדברים, נשים הן הדיבור, והלוואי, והמנהיגה הבאה של המדינה הזאת תהיה אישה. הלוואי. אני באמת מתכוון לזה, אני חושב שאנחנו זקוקים לזה. מלני, יקירתי, הגיע הזמן לסיים, אבל לא לפני שנגיד תודה רבה לכל מי שהאזינה והאזין לנו. ותודה רבה לכל מי שצפה וצפתה בנו באפליקציית רשת. ואנחנו ניפגש בפרק הבא, כלומר אתם תיפגשו.
בפרק הבא הם דיירים. פחות טובים מאיתנו. פחות טובים מאיתנו. שלנו היה הרבה יותר. לא, עכשיו זה רגע השיא של הפודקאסט. זה הרף שלנו. אחרי זה נראה מה יהיה. לא נורא. היה כיף. גם לי. תודה.